שלום לכולם, היום אני רוצה להראות פיצ'ר מאוד נחמד שקיים ב-ChatGPT. אני עובד כרגע עם ה-ChatGPT פלוס, אבל הוא קיים גם בחינמי. נראה עוד איזה משהו קטן. יש פה בצד את הספרייה, שמה היא טובה לנו? היא בעצם, זה קבצים שהעלינו, תמונות שיצרנו, כל מיני דברים שהבאנו לפה לצ'אט או יצרנו עם הצ'אט. זה פיצ'ר מאוד נחמד וטוב, למקרה ואני רוצה למצוא את הדברים שיצרתי ואני לא מוצא אותם, לא הורדתי אותם, אני במחשב אחר, יש לכם אפשרות לגשת אליהם. כמובן שבצ'אט החינמי יש לכם פחות מקום ופחות מהדברים שהעליתם נשמרים, יש הגבלה יותר חריפה. אבל הדבר המגניב שרציתי להראות הוא זה, מה שנקרא פלאגינס. אז מה אנחנו עושים עם פלאגינס? פלאגינס זה בעצם חיבור בין ה-GPT שלנו לבין תוכנות או אפליקציות חיצוניות, לבין דפים חיצוניים. אני אדגים שימוש על פלאגין אחד מאוד מאוד פופולרי שכולנו בטח נראה. אז כרגע הפלאגינים שמותנים אצלי זה קנווה, כי הדגמתי עם זה משהו, הדוקיומנט של גוגל, נטליפיי, כל מיני כאלה פחות קריטי. אני רוצה להדגים בעצם כמה זה פשוט. אז אני לוחץ פה על הפלאגינס ואני מגיע פה, יש פה רשימה מאוד מאוד גדולה, אני גם יכול לחפש, זאת אומרת אם אני אחפש משהו ספציפי. ואני יכול להסתכל גם על מה פופולרי לצורך העניין, יש לנו פה מלא דברים, אני יכול לחבר את הג'ימייל שלי, אני יכול לחבר את האוטבוק מייל שלי, אני יכול לחבר טימס, הרבה דברים שאני יכול לחבר פה, ואני רוצה להדגים רגע על משהו שאנחנו כולנו בוודאי מכירים, שזה הסקאי סקנר. אני אלחץ על הסקאי סקנר, אינסטול פלאגין, ייקח כמה שניות. עכשיו בעצם הפלאגין הזה מחובר, זאת אומרת אני מחובר עכשיו דרך ה-GPT שלי לסקאי סקנר, זאת אומרת אני משתמש גם ביכולות הבינה המלאכותית של GPT וגם ביכולות של הסקאי סקנר. אז אני אומר ככה, מצא לי טיסה זולה לסופיה מתל אביב בחודש אוקטובר בחצי השני של חודש אוקטובר, ואני אתן לו לעבוד בשבילי. בעצם מה שקורה זה שה-GPT מתרגם את הבקשה שלי, והוא בעצם מייצר אותה בסקאי סקנר, והוא אשכרה יביא לי תצוק בעצם. אז אנחנו ניתן לו כמה שניות לעבוד, והנה אני יכול לראות שהוא בעצם דרך הסקאי סקנר מצא לי פה תל אביב סופיה, נסיעה של 3 ימים, נסיעה של 4 ימים, כל מיני זה, מיום הלוך חזור הוא עשה, זה 3 ימים, בוא נראה, שבוע מ-12 באוקטובר עד 19 באוקטובר, נראה לי מצוין. אני לוחץ על בדיקת התאריכים בסקאי סקנר והוא כבר מחבר אותי לסקאי סקנר. זאת אומרת, כבר הוא ביצע לי את העניין הזה. עכשיו כל מה שאני צריך לעשות זה לבחור ולהזמין. זאת אומרת, את זה הוא כבר יצר לי, זה פה, כמו שאמרנו, הטיסה שביקשנו, כבר קיימת פה. הוא עשה לי את כל החיפושים האלה, אני בוחר את הטיסה, 12 עד 19 באוקטובר כמו שאתם רואים, אני עושה את הבחירה סתם לצורך העניין, כבר בתוך האתר של הסקאי סקנר, ובעצם אני פשוט יכול כבר להזמין. הוא עשה לי את כל התהליך של הבדיקה, השוואה וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם אני יכול עכשיו מפה להזמין, אני יכול לראות זה וויז, זה אלה, לא משנה מי. בבקשה, נכנסנו לזה, ועכשיו כמובן אני יכול לבחור, כמו שאתם מכירים, איך שעובד סקאי סקנר. תן דוגמה נוספת, רגע, בסדר, אז עשינו, הדגמנו את זה עם הסקאי סקנר, בואו נחפש פלאגין אחר. חץ על הפלאגינס, בואו נראה איזה עוד פלאגינס יש לנו. הנה, זה סתם פלאגין שנתקלתי בו כשעשיתי את הניסוי של זה, של קריאת טארות, למי שתעניין בזה, אני נלחץ על קריאת הטארות שלי. ואני אגיד לו, יאללה, תחבר לי את הפלאגין הזה, ובעצם מתחבר לאתר הזה שעושה את הטארות הזה. אז עשינו זה, אני עושה try and chat, וטארות, אני עושה יאללה, give me a reading, תן לי קריאה, בואו נראה מה ייתן לי הקריאה של הטארות. עכשיו, ברגע שלחצתי על הפלאגינס וחיברתי אותם, הם כבר מחוברים, אני לא צריך לחבר אותם כל פעם מחדש, אני יכול לקרוא להם. איך אני קורא להם? אני פה לוחץ על את, ואז אני עושה פה סקאי סקנר, ואז הוא מראה לי איזה פלאגינס יש לי, ואני לוחץ על הפלאגין, ואז בעצם ברגע שהוא מופיע לי ככה,
אני מדבר עם הפלאגין הזה. זאת אומרת, עכשיו אם אני אכתוב הודעה, אני אדבר עם הסקאי סקנר. אתם יכולים לעשות את זה עם כל פלאגין, מי שאוהב לעבוד עם קנווה, אז אפשר להתחבר עם זה לקנווה, מי שעובד עם גיטהאב, יש המון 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 פלאגינים שאפשר לייצר ב-GPT. בואו נראה מה עתיד טומן לי בחובו, ככה לקראת הסוף שבוע. בואו נבחר קלף. הקיסרית זה נשמע לי נהדר, אביר החרבות זה מעולה, ועוד אחד אחרון, 6 של חרבות, ואז הוא יעשה, תן לי קריאה, סתם של כיף, מי שרוצה לדעת מה יהיה בעתיד שלי, זה יכול להיות, ובעצם אנחנו עוד פעם רואים פה את החיבור, זאת אומרת ה-GPT קורא את האתר מהבחינה הזאת. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות שעכשיו הוא קרא את הקלפים שלי, מה היה בעבר, וכן הלאה וכן הלאה. נתן לי תקופה של צמיחה, יצירתיות ואחריות, זה נכון מאוד. בקיצור, יש מלא פלאגינים, מה שאתם אוהבים לעבוד בו באינטרנט, אתם יכולים לבדוק אם הוא קיים לכם ב-GPT, ואז לחבר בין שני הכוחות של היכולת של הבינה המלאכותית, והאתרי אינטרנט או האפליקציה שאתם עובדים איתם בדרך כלל. שבת שלום, וניפגש בפעם הבאה.